הימים הם ימי החופש הגדול, מה שאומר שרוב הילדים מנצלים את הזמן כדי להשלים שעות שינה. אבל נועה קירל היא ממש לא כמו רוב הילדים. ספרי לי מתי קמת בוקר. 5:40. אוי ואבוי לי. כן, לגמרי, לגמרי. אני מופיעה המון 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 המון, הרבה צילומים, דברים חדשים, קליפים. וזה כיף, כי חופש אני גם נחה ואני גם עובדת יותר. זה כאילו מגיע למצב שאת אומרת, טוב, אני כבר מעדיפה לחזור ללמוד, ללימודים? לא, אף אחד לא מעדיף לחזור ללמוד. Yo, ready, set, let's go. למרות שהיא רק בת 15, נועה היא כבר פרצוף מוכר. היא פרצה לחיינו בתוכנית פושרס, צילמה קליפים שמקבלים מיליוני צפיות ביוטיוב, והפכה לכוכבת אינסטגרם שכותפת אלפי לייקים לפוסט. עכשיו היא כותפת גם קמפיין ראשון, שמזכיר לנו שלמרות כל זה, היא עדיין ילדה. היום אנחנו מצלמים את הקמפיין חזרה ללימודים של קרביץ, שאני מובילה אותו. כיף לי להוביל אותו, זה מדהים, זה זכות בעיניי, והולך להיות משהו מטורף. את מאלה שמוציאות עטים שלא עובדים יותר? כן, אני מאלה שמוציאות עטים שלא עובדים יותר. זה בזבוז מקום בקלמר, ואני יכולה במקום זה להכניס דברים אחרים גם. את יודע שמעבירים פתקים, בבית ספר אחד עם השני הזה. הכל בקלמר היום. מה, לא מעבירים בוואטסאפ? כן, אבל המורים תופסים. המורים מעיזים להתעסק איתך? כן, הם ממש מתייחסים לרגיל, ממש. כן, זה מה שאני רוצה גם. אבל כן, החרימו לי את הפלאפון. לכל ילד נראה לי אצלנו החרימו. בדוק אבל בטלפון שלך גם התחילו לחטט. לא, לא. לא חשבתי על זה. לא חשבתי על זה. לא נראה לי, לא יודעת סיסמה. יש סיסמה. נועה קירל, 2016. מה זה לא? מה התכנונים שלך לחופש הגדול? אני לא יודע מה, לטוס לאלה? באמת שלא לטוס, יותר ללכת לים, לבריכה עם חברות ולהמשיך להופיע, כי הקיץ זה המגיצאים, אז להופיע כל הזמן ולצלם דברים כאלה וכל פעם באים עוד דברים חדשים וזה נכנס ללוז וכיף לי, כיף לי להיות עמוסה בדברים. אז הלוז צפוף ולא נראה שהוא הולך להתפנות בקרוב. בלעדייך חצי משוגע, רק תני לי שוב לנשום אותך דקה. ממש אוטוטו הולך לצאת לשיר חדש, ואם נשפוט לפי הקודמים, גם הוא יהפוך ללהיט מטורף. הוא נקרא חצי משוגע. זה משהו טיפה שונה, משהו יותר בוגר, סגנון חדש, כיפי, קיצי, ואני בטוחה שזה יהיה מדהים. על מה השיר מדבר? זה בעצם דברים שגברים אוהבים לנשים כל הזמן, ותראה, הנשים כבר לא מאמינות לזה, כבר לא אוכפת להם. זה יותר עצמה נשית, גם בקליפ משתתפות רק נשים, המון נשים, וזה כאילו גר פאוור, לגמרי. אני מתחברת לזה. הפסקת לקנות דברים שגברים אומרים לך? אני אף פעם לא קניתי.